לפני 2.5 תחילת אופנועים עלה במאות אחוזים. ננו, חסר לי שפכטלים, תן לי שפכטלים. יש לנו למעלה מ1,000 מתנדבים. המתנדבים שלנו מוכשרים כאנשי זיהוי פלילי לכל דבר, ואם זה לדעת איך להיכנס לזירה, איך לתעד זירה, איך לאסוף ממצאים, איך לקחת דגימות DNA, דגימות דם, טביעות אצבע, דגימות שיניים, ולצערנו, 3.5 השנים האחרונות של הטרור בישראל הפכו אותנו לגוף הכי מקצועי בעולם היום, בזיהוי בטרגדיות אנושיות מהסוג שאנחנו מכירים כאן בישראל. When you have a bomb explode in a bus, you have two effects. You have, first of all, the blast, which causes injuries to the ears, to the lungs. These are the major areas of injury. Then you have the people are ejected because of the wave. They are thrown and they get hit by metal, and then they can have blunt injury. Because of that, they can have broken ribs or broken hands and stuff like that. They can have intra-abdominal injury because of that. The third component, or the second component, is the wave of heat, which will cause burns to these patients. And finally, in most of these bombs, you will have these metal pieces, okay, that are ejected very, very strongly and can penetrate. Those who are really near the suicide person are basically torn to pieces. And the sights you can see are horrific. ביום הפיגוע, אחרי הניתוח הראשוני, הם כבר אמרו לנו מה המצב שלו, וכבר הוא התאושש, ודיברתי איתו. ופתאום המצב שלו שוב, הלחץ שלו התחיל לרדת, וכולם נלחצו שם בבית חולים, כל הרופאים, והם לא ידעו מה המצב הזה, והוא למעשה כבר עשו לו החייאה באותו רגע, כי הוא כבר הגיע למצב של חלילה מוות קליני, ועשו לו החייאה והוציאו את כולם החוצה. ואז בניתוחים האחרים לא עשו לו הרדמה. הם חשבו שזה מההרדמה שנתנו לו, ויכול להיות שגם חלק מההרדמה. ואז בניתוחים הבאים שעשו לו, עשו לו רק הזריקו לו אפידורל, להרדים את המקום ולא להרדים אותו, כי הם פחדו שמהבצקות, כנראה שבפיגוע הוא נשף יותר מדי עשן, והיה לו בצקות בריאות, וזה מה שעשה לו. וחתכו לו, הנה אתה רואה, פתחו לו פה, ונתנו לו, הנשימו אותו עם צינורית בגרון. טוב, לפחות את הקטעים האלה אני לא זוכר בכלל. חצי נחמה. אנחנו זוכרים. כן. לא זוכר. הייתי בעולם הבא, לא זוכר כלום. את כל הקטעים שהיא מספרת עכשיו, אין לי. אבל השאלה הראשונה שלו הייתה אם קטעו לי את הרגל. אז זה טבעי שאחרי תקופה של 10 ימים, ברגע שפתחתי את העיניים, הדבר היחידי שחשבתי עליו זה היה הרגל, כי לפני כן זה הופיע לי כמו תצלום. טוב, איציק, אנחנו
נפתח לך קצת את החבישה. יש לי עדיין פצע בגודל כזה שאין בו כיסוי של אור. וככה הבנתי ממנו שהאור שהם עשו היה דק, אז הוא נקרע וביקש שנבוא אליו כדי שיוכל לנתח אותי שוב. אז אנחנו נצטרך ביום מן הימים פשוט לחתוך לך את זה, או להשתיל לזה אור עבה בשביל שזה ייסגר לגמרי, או פשוט לחתוך ולתפור. אני רק חושב על הניתוח, אני לא יודע אם אני אעשה את זה. לחשוב על הניתוחים, על 4 ניתוחים שהיו לי, זה גיהנום. מתי קמתם בבוקר מוקדם? אמא. עשיתם סיבוב היום בחוץ? כן. טיילתם? כן. יופי. לא, שהענן יותר יפה, שזה מכסה. כל דבר של השכנים יותר טוב. אבל הוא אבל אני עשיתי. זה יפה, אתה תתאר. מה הם עדים? מתקשר? מתקשר? מתי? אתמול. בבוקר, היום, אתמול בבוקר, התקשר? באתי. היום גם מתקשר? אתמול, אני באתי אתמול, הוא אמר שהוא נוסע היום לספרד. ספרד ואיטליה? ברור שהוא פוחד מהתגובה של אבא, הוא אומר לו, אבא, אני רואה עניבות, איזה עניבה אתה עושה שלי? בקצה הכי דרומי של אוסטרליה, מישהו מתגעגע, מסתכל על האוקיינוס ושותה. ווילסון פה מוטורי על המים, ושקט מסביב, ומישהו ששואל מה זה ישראל. יש לי חבר שהתפוצץ אתמול בפאב שבו ניגן, יש לי אבא שעתיד להתפוצץ, יש לי אמא יקרה ואהבה לירושלים, ויש לי גם סיבה להתגעגע. בשנים האחרונות להיות בן של נהג אוטובוס זה לא דבר פשוט. כי יש לך תמיד את המחשבה שאבא שלך נמצא, לצערנו, בגלל כל המצב, בנקודת סיכון הכי גבוהה. איילה, בבקשה, שירות הראשית ללקוח, איילה.
הייתי אזרח ישראלי ממוצע, שעושה כמו כל ישראלי, הולך, מבלה, צוחק, שוחה, עושה הכל, לא מפחד לשבת בבתי קפה, במסעדות, באולמות, היום זה שונה, היום איפה? היום זה שונה לגמרי. רגליים, ידיים מלכה. הבעיה הקשה של טראומה בכלל היא שהיא עושה דבר נוראי, היא פשוט נועלת את העבר של האדם, כאילו העבר שלו נגמר וההווה מתחיל ברגע שקרה האירוע, והיא סוגרת את העתיד. והאדם כאילו כבול בין שתי חומות, עבר שהוא לא מצליח לקיים את הרצף איתו מההווה, דרך ההווה אל העתיד, והעתיד שבעצם אומר הכל תפל, אין כלום, יש תחושת מוות, יש תחושת אבל, יש תחושת שכול, יש תחושה שכל החיים איבדו את המשמעות. סוף סוף רואים אותו בבית. אז בקושי היינו רואים אותו, היה מגיע מאוחר. עכשיו רואים אותו יותר. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו באמצעותיו בארצה בנו, בשבת קודשו ואהבה, וברצון חילנו, זיכרון למעשה בראשית, כחילה מקרא קודש, זכר גזירת מצרים, שבת קודשך ואהבה, וברצון חלתנו, ברוך אתה, אדוני מקדש השבת. אמן. הוא חזר, אתה יודע, חזר לחיים, די. הוא הבין שפעם אחת הוא קיבל את החיים במתנה, וזה אומר שהוא צריך לנצל אותם, אז הוא דואג לעשות פן עד כמה שהוא יכול, אתה מבין? וגם נראה לי שקצת הוא נהיה יותר רגוע אולי. מה שאני משתדל לעשות בזמן הקצר שיש לי בביקורים, פשוט לחזק. לחזק ולראות שכולנו מסביבו וכל מה שהוא אוהב נשאר. ואני מקווה שהזמן רק יעשה טוב יותר. יהיה יותר בסדר עם הזמן. גם עכשיו זה תקופות לא קלות וימים לא קלים עוברים עליו, אבל מה לעשות? איכות החיים ירדה לנו. בטח שירדה איכות. היום זה פחד להיכנס למקומות עמוסים. אתה לא יודע איפה יבוא... אתה לא יודע איפה ישימו מישהו יבוא ויכניס לך צרור ויהרוג אנשים. אני בכלל הבת שלי לא נותן לנסוע באוטובוסים. את האמת? תשמע, אין ברירה. אין לך ברירה, מה יש לך? אז אפשר לקחת את האוטו שלי. זה בסדר. אני אקפיץ איתה. אבל לא כל אחד יש לו אוטו ולא כל אחד יכול לנסוע עם טקסט. אתה גם לא יכול לדעת מי עולה ומי לא עולה. לא, אתה לא יכול לדעת. עולים לך כל מיני אנשים שאתה חושד בהם, בייחוד בחורף. בחורף זה פחד אלוהים. פחד אלוהים בחורף. בקיץ עוד חצי נחמה. אבל בחורף,
מה זה? לך תדע מה יש לו מתחת למיל. הייתה לי ניסה לירושלים, לא יודע אם סיפרתי לך. עלה לי פה מהרכבת, מארלוזורוב, עשיתי מהיר. בונה ישב אחריי מישהו, מה זה ערבי? אורגינל. אני לא יודע אם הוא היה ערבי, שליפר. עד שאני הגעתי לירושלים, אני שומע את זה, מפחד. אבל אם הוא רצה להתפוצץ, צריכה להתפוצץ במזמן. כן, אבל לך תדע, אולי הוא מחכה באמצע הדרך. אתה יודע איזה פחד זה? ועכשיו הנקודה אצלך. ועכשיו אתה בראי מסתכל, הוא יושב אחריך ועם טרנזיסטור. בכלל, אולי הוא ילחץ. אתה יודע איזה מחשבות עולות לך? אולי ילחץ בכפתורים. לא, עכשיו יש לך בעיה, עכשיו אתה יודע מה הבעיה? אם אתה מזהה מחבל בהתחלה, אתה הולך לישון. אתה הולך יותר לא תיכנס פנימה. אז אתה אומר אולי בפנים, אולי בסוף, אז אתה אולי תנצל. נכון. מצד שני, נכון. אתה לא יודע. תבדוק, מה תבדוק שיתפוצץ בפנים? לא, מה יתפוצץ בפנים? זה אנשים... אבל מה אתה עושה? אין, תדע לך, מחבל שעולה לאוטו, נגמר הסיפור. נגמר הסיפור, לא יעזור שתביא כלבים. לא, דבר אחד יכול לעזור, שיהיה לו תקלה בכפתור. רק זה. נכון, עליזה? אמרתי, זו תהיה שלי. לא יעזור לה כלום. זה? כמה זמן אנחנו מכירים? אני לא... מעל חודשיים? מינואר בערך, מינואר. אז היא עלתה, שלום, התחלנו לדבר. לא, אמרת לה... לא, אני נכנסתי לשבת ספסל יותר כזה. הוא אומר, איך אמרת לי, בואי שבי. בואי שבי לידי, מה את נכנסת לי בפנים? רוצה לדבר איתי, אתה מבין? דבר קצת. אתה יודע, המבט הראשון, אמרתי, זו תהיה שלי, אני אתפוס אותה. אחרי זה אני אומר לעצמי, טוב, מבקש טלפון, למה לא נתת טלפון? אבל אולי לא תראה אותה יותר. אני חושב, אתה מבין? תקשיב. אז הוא אומר לי, רגע, תני לי את הטלפון. אמרתי, פעם אחרת, מה, אין לי עכשיו נייר ועיפרון לכתוב לך, פעם אחרת אני אכתוב לך ואני אתן לך טלפון. אז הוא אומר לי, לא, הנה ביד, אני כולה... אכפת לא יהיה לקשקש ביד אפילו. העיקר שיקח את הטלפון, וככה היה. וככה היה. אחי הצעיר יהודה, האם אתה שומע? האם אתה יודע? כל חבריך הטובים נושאים דמותך עימם, ובכל הטנקים על קווי הגבול אתה נמצא. אני, אחרי הביקור שלי כאן, כאילו שביצעתי שליחות לאחותי, להגיד לה שאני, איציק, ניצלתי בנס מהפיגוע.
היא נהדרת, היא בנה, זה משהו יהלום, אין. היא נהדרת. בהכל, בהתייחסות, בתשומת לב, בעדינות, לא להאמין. טוב, אולי לא מפצה אותי עכשיו שאני מזדקן, אני יודע. נותן לי צ'ופרים. הזמן עובר, הדרך נושאת זיכרונות שצורבים לך, ימים חולפים בתנועה, ציפור פצועה, מקומות אבודים ונופים שעברו בך, אבק דרכים ודמעה, משחק של קלפים שנפלו בחיקך, אתה שוב איבדת שליטה, אותה בזרם ים, המים עומדים חודרים לעומקו